כל אלו שבאו, כל החבר'ה שבאו לארץ, עשו קודם הכשרה, כדי להתכונן לתנאים החקלאיים של הקיבוץ. ידענו שהולכים לקיבוץ, לא העירה. בהכשרה, במקרה שלנו היינו באיזה מקום שזה נחלים. הם עשו הכשרה להיות קיבוץ ימי, הם למדו איך לדוג, לתפעל ספינות דייג והכל, והיו מתוכננים לעלות איפה שזיקים כנראה, באזור אשקלון. אבל מה? ב-53 הגיע לפה מזכיר המדינה האמריקאי ג'ון פוסטר דאלאס. אמר, אין פה יהודים, תחזירו בחזרה את השטחים האלו. אז מיד עשו מה שיהודים עושים, הקימו נקודה, את מגל, את מצר, את בחן, את אייל, כל היישובים האלו לאורך הקו הירוק. ואז הם אמרו, אבל איפה הים? אמרו להם, תסתכלו, מפה, מהגבעה הזאת רואים את הים. לנו היה 80 דונם של שטח. ההכשרה עצמה היו גידולי פירות. מנגו, בננה ומלון. במצר, אני הגעתי ב-53, אנחנו עלינו לקרקע פה בספטמבר 53. בחקלאות אני עבדתי כל הזמן במים. היה לי תואר של טכנאי מכונות, ואז התחלתי לעבוד עם כל מיני ברזים ודברים מכניים, לא חקלאות. בפרדס ליד השוקת צל 40 וירוקת וציפור שותה. כשבאנו לפה, הקבוצה שלי, של הקודמים, המים קיבלנו דרך צינור מהכפר הערבי, מייסר. להם היה בר, המנדט היה להם את הבר שמישהו חפר, ומהבר הזאת קיבלנו מים. עוד שהייתי קצת בחישובים וזה, הייתי מסתדר, אז התחלתי לתכנן צנרת לקיבוץ יחד עם הסוכנות, וביצענו את כל העבודות אינסטלציה, מה שנקרא. הגעתי לקיבוץ מצר ב-1963, כשפה בשטח החקלאי היה מטע קטן בדרך בין מייסר לתחנת דלק היום, שהיו בו קרם של 50 דונם, תפוחים 100 דונם, מישמיש 20 דונם, וגידולי פלחה בעיקר, בעל. באותה תקופה קיבלנו אדמה בשדה תעופה ובג'למי, שזה אחרי להבות חביבה. ושם היה לנו גם גן ירק, גידלנו גזר, כרוב וטירס, סלק בהמות לרפת, ופלחה בעל לתחמיצים ולחיטה. ב-1964-65 התחילו את הנטיעות הראשונות של אבוקדו בארץ. במצר היה באחד הקיבוצים הראשונים בארץ שהתחיל בגידול אבוקדו. אני יזמתי בקשר עם אנשי קרן קיימת לישראל והסוכנות היהודית שהיו המלווים שלנו, פעילות נרחבת בהכשרת קרקעות, ועבדו פה כמה שנים טרקטורים, בולדוזרים ופיצוצים בעמק שלנו, שהיה אז אקליפטוסים שנטעו בשטח שחשבו שהוא לא כשיר לגידול חקלאי. סיכלנו אבנים לאורך כל 30 השנה הראשונות של מצר להערכתי. הפכנו את העמק הזה, שהיו בו חלק זיתים, שעקרנו את הזיתים האלה והכשרנו את השטח לכותנה. היה פה אחד בשם חיים גרף, שבא עם כלים כבדים ועשינו סיכולים, והגענו למצב של פלטה של כמעט 600 דונם בעמק, שקודם זה רק היו חלקות קטנות מלאות באבנים. והאבסורד הוא שבשנים האחרונות, אחרי שהכותנה ירדה והבננות ירדו, אז חזרנו ומגדלים בשטח הזה היום זיתים. והיו מקומות שלא הצליחו להוציא את הסלע, ואז היו פיצוצים, הייתי צריך לעמוד בירידה לעמק ולשמור שאף אחד מהתושבים לא ירד, ומהערבים ממייסר ירדו לעמק, כי היו עושים פיצוצים לפוצץ את הסלע. את הסלעים היו גושים של בלוקים של 2 על 2, לקחו אותם ובנו את שובר הגלים.
בנתניה. הספקתי לחוות את החוויה של תחילת גידולי הטפטוף בחקלאות. הייתי השטח הראשון, אחרי שעשינו את הבננות שהיו תקדים עולמי, בהשקיה בטפטוף. בעמק הירדן ובגליל המערבי היו משקים בהצפה את הבננות. אצלנו השקנו בהמטרה מעל הנוף, ובהמשך עברו לטפטוף. השטח הראשון בעולם שהושקע בטפטוף בבננות היה בעמק של קיבוץ מצר. ועם יצחק, חשוב לי לציין שעם יצחק אני כל השנים, גם את הפיתוח של הגרירה בצנרת אלומיניום בכותנה, עבדתי איתו, שהוא אז יצא ללמוד בטכניון הנדסת מים. אני מזכיר מה שהוא אולי כבר לא כל כך זוכר, הוא בן 90, אני בן 75, אבל זיכרון טוב. חיו טוב מחקלאות, הייתה רפת טובה, היו גידולים טובים, האספסת והכותנה, היינו בין המובילים, האבוקדו. היה לנו מטעים, אחרי שהוציאו את הגידולים כמו מישמיש, מה עוד, האנונה היה והאבוקדו, אנחנו בין ראשוני מגדלי האבוקדו הראשונים פה באזור. סך הכל הכל חיובי. אני חקלאי ברמה חבריי ובשסה גידי. אני 50 שנה חבר קיבוץ, לא עבדתי יום אחד שלא בחקלאות. אני מרגיש שאני מהאנשים המאושרים, מאלו שכששואלים אותם מה הם יודעים לעשות, אני אומר, אני יודע להוציא לחם מהאדמה, ואני עושה את זה בכיף.